שרון, אני בת 40, אני נשואה עם 3 ילדים, אני גרה בהוד השרון, אני מנהלת משאבי אנוש של אגף המכירות ב-AIG. למדתי באוניברסיטה הפתוחה מדעי התנהגות, תואר ראשון, פסיכולוגיה, סוציולוגיה וניהול. קודם כל בחרתי ללמוד באוניברסיטה הפתוחה כי רציתי להמשיך לתמוך בעצמי, לממן את עצמי בלי עזרה מאחרים ולהמשיך לעבוד קשה. וגם במקביל למדתי את התואר. התואר מאתגר, אבל אתה לומד לנהל לוחות זמנים מאוד מאוד צפופים, זאת אומרת ממש ברמה של לוזים, הכנתי לעצמי כל יום לוז, מתי אני לומדת, מאיזה שעות, אז איזה שעות אני לומדת, איזה פרקים אני לומדת בשעות האלה. הפכתי להיות הרבה יותר ממוקדת, הרבה יותר יעילה, כי אני יודעת בדיוק מה אני הולכת לעשות כל יום ויום, וההספקים שלי הם מאוד מאוד גבוהים. התפקיד שלי הוא מאוד מאוד עמוס, עבודה מאוד אינטנסיבית. למזלי הכלים שקיבלתי באוניברסיטה הפתוחה עזרו לי להספיק המון המון דברים, לנהל סדר יום ככה שאני אספיק להתמודד עם כל הדברים, לתת יחס אישי ממש ברמה שכל עובד ועובד. AIG היא חברת ביטוח אחרת. הלקוחות מבחינתנו הם נכס וגם העובדים מבחינתנו הם נכס. אני קמה כל בוקר עם חיוך לעבודה. וזה הכי חשוב, וחשוב לי גם שכל העובדים יגיעו עם חיוך לעבודה. אני בוחרת כל בוקר לקום ולהיות מאושרת, וככה גם נראים בחיים שלי.